אני רואה שיש לי עוד פה קצת מדרגה, אז אני לוקחת את הפוטבול, שייתן לי אפשרות לעשות את זה. הנה. אוקיי, זה הפוטבול, המגורגר, האגרסיבי יחסית. כי יש לי פה, אני רואה עוד טיפה מדרגה שאני רוצה לבטל. וזה ייכנס פנים על האזור הזה. אפשר גם מהצד לעבוד. אוקיי, וברגע שביטלתי את זה, אני מסקיילר עוד הפעם עוברת, רוצה לראות שהכל נקי. ברגע שהכל נקי, ויש לנו ערכת כותרת תקנית, מה שרציתי, אין מדרגות מיותרות.